אז לכבוד האורח, המצגת שלי באנגלית, אבל אני אדבר בעברית. So I will speak in Hebrew, but you have the presentation which should help the person translating to you understand what I'm talking about. וכולם היו נורא אופטימיים, זה היה נורא כיף לשמוע, אז אני אמרתי, מזל שאני לא האחרונה, ושבנצי הגיע, כי אני חושבת, אני אעלה דברים גם פחות אופטימיים שאני רואה בחברה מסביב. פה אנחנו מאוד אופטימיים, ובאונו אנחנו משתדלים לעשות דברים שאנחנו חושבים שיובילו את החברה למקום טוב יותר, אבל אם אני מסתכלת החוץ על החברה הישראלית, אז המציאות שאני רואה היא לא תמיד כל כך אופטימית. ואנחנו קראנו לפאנל הזה היבטים תומכים, אני בכלל לא אדבר על סטודנטים, אבל היבטים תומכים, אבל אני חושבת שבמקרה שלי היבטים תומכים בעצם שאלות היסוד, ואני רוצה להתחבר למקום שבשיר עצרה בו, היא כבר יצאה, לשאלות שהיא שאלה, שהשאלה הזו היא בעצם מה... כדי להמשיך להיות אישה עצמאית. פה? השאלה שלי, אבל על מה אני לוחצת? עצמאית עצמאית, ואני צריכה להבין את ה... זה? עצמאית, עצמאית, אבל צריכה עזרה טכנולוגית. אז השאלה שאני כן חושבת שאנחנו צריכים לשאול, וזו שאלה שאני מפנה, אני אומרת מראש, בעיקר לחברה היהודית, היא שאלת החזון. אנחנו רוצים לדבר על שילוב, אנחנו רוצים לדבר על, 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 על באנגלית אמרנו אינטגריישן, אבל על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על זה, והאם אנחנו באמת מתכוונים, זאת אומרת, איך תראה החברה הישראלית המשולבת? נניח שנצליח במטרה שלנו ותהיה הנגשה והלימודים ייפתחו ולא תהיה, ובאמת כל החסמים האלה שמאוד מאוד חשובים ואנחנו עובדים מאוד קשה בשביל להסיר אותם והם קיימים והם עוסקים בדברים דחופים של עכשיו, של חיי היומיום, פתרון, דברים שצריך למצוא להם פתרונות כרגע. אבל נניח שנצליח לעבור על ה, להתגבר על החסמים האלה. איך תראה החברה הזאת שאנחנו מדמיינים והאם החברה היהודית אכן מוכנה? לחברה הזאת שאנחנו מדברים עליה, החברה שבה יש שילוב של ערבים בחברה הישראלית ולדמותה של החברה הזאת, מה זה נראה, על מה אנחנו מדברים? וזה שאלות שאין לי תשובה עליהן, אני רוצה להציע, או אני רוצה, ההרצאה שלי תתמקד בתשובה שבית המשפט העליון נתן, פסק דין שאלה מכם שהם סטודנטים למשפטים ולמדו אצלי, לדעתי אין פה הרבה כאלה. הם לומדים אותו במסגרת הקורס, אני אתחיל ואני אומר שאני חושבת שזה אחד מפסקי הדין הגרועים שבית המשפט העליון נתן בשנים האחרונות, כדי שיהיה גילוי נאות למה מה, מה אני חושבת על פסק הדין. אני חושבת שהוא גרוע גם בגלל התוצאה, אני חושבת שהוא בעייתי מאוד, בעיקר בגלל ההנמקה שניתנה לפסק הדין. אני כן חושבת שהוא משקף עמדה שהיא רווחת בציבור הישראלי, והייתי אותו לא רק בגלל שזה פסק דין, אלא כי אני חושבת שהסיבה שהשופטים אומרים, כותבים את הדברים האלה, היא כי הם זה דברים שנתפסים כדברים מקובלים, זאת אומרת, הם לא, ואני חושבת שצריך לחשוב עליהם, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להתעסק בבעיות הדחופות של השילוב, הנגשה, שפה והשאלות האלה, בלי לחשוב על השאלה הגדולה. והשאלה הגדולה מבחינתי, וזאת גם השאלה שעומדת במרכז הפסק הדין הזה, הוא מה הבסיס לחיים משותפים של ערבים ויהודים בישראל? מה הבסיס באמת לשיתוף, לא לשילוב, אלא מה הבסיס באמת לשיתוף, האם אנחנו שואלים את עצמנו את השאלה הזאת, והאם יש לנו תשובה לשאלה הזאת. אז מה עוסק פסק דין אורנן? פסק דין אורנן עוסק בקבוצה של אזרחים ישראלים, שפנו לבית המשפט העליון אחרי עתירה שנדחתה לבית המשפט המחוזי מחמת חוסר שפיטות, והם ביקשו להירשם בסעיף הלאום במשרד הפנים כישראלים. חלק מהקהל פה צעירים, אתם כבר לא זוכרים את הימים שהיה כתוב מה הלאום בתעודת הזהות, פעם בתעודת הזהות היה כתוב הלאום בעקבות פרשות משפטיות, כבר לא כתוב בתעודה, אבל זה עדיין כתוב במשרד הפנים. והם ניגשו לבית המשפט, ובתחילה לבית המשפט המחוזי, והם ביקשו להירשם לא כערבים או כיהודים, קבוצה היא קבוצה שכוללת אזרחים ממספר לאומים, אלא הם ביקשו שהלאום שלהם יירשם כלאום ישראלי. בית המשפט המחוזי דחה את, את הבקשה מחמת שפיטות. שופט סולברג אמר, זו לא שאלה שבית משפט אמור להכריע, אבל זו שאלה חברתית, טעונה, שתולה במחלוקת, והם פנו לבית המשפט העליון. ופה צריך לראות מה בית המשפט העליון עושה. קודם כל, בית המשפט העליון מחליט לדון בשאלה הזאת. בסדר שזה בכלל לא מובן מאליו. אני מציגה את זה בכנסים בחול, אנשים מסתכלים עליי בעיני עגל, אומרים לי, וואו, talk about judicial overreach. כאילו זה שבית המשפט העליון ידון עכשיו בשאלה, האם יש לאום ישראלי. זאת שאלה שבמדעי המדינה אפשר לדון עליה בשאלה של מהי לאומיות, אז פה בית המשפט מחליט שהוא דן בשאלה הזאת. זה מורשת השפיטות של ברק, בין היתר, חלק ממנה, הצד הלא טוב, הצד הפחות יפה שלה. ואז הם מגישים לבית המשפט, ובית המשפט אומר, יש פה שאלה שהיא שאלה שפיטה, אנחנו צריכים להכריע בה, והשאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול היא, האם יהיה ים לאום ישראלי? כי בית המשפט אומר, זאת שאלה אמפירית.
אם אין לאום ישראלי, אז אין בכלל שאלה, ברור שאי אפשר להירשם כחלק מלאום שמה? שלא קיים. אז אם אין לאום ישראלי, אין פה שאלה. ואז אומר בית המשפט, איך אנחנו בודקים אם יש לאום ישראלי? זאת שאלה עובדתית, לא שאלה של חוק, זאת שאלה עובדה, שאלה אמפירית. אנחנו מסתכלים על העובדות, אנחנו מגדירים מה זה לאום, ואנחנו בודקים אם יש או אם אין לאום כזה. ואז בית המשפט אומר דבר שכאן הוא בקושי עליו, ואני חושבת שהוא בסיסי לדברים שדיברנו עליהם. בית המשפט אומר, צריך להבחין בין אזרחות לבין לאומיות. אזרחות זה אגד של זכויות וחובות, זה שוויון, וזה הזכות ללימודים, וזה הזכות לבחור, וזה הזכות להיבחר, ובאמת צריך להבטיח שכל החסמים שמונעים את המימוש של הזכויות האזרחיות, שכל החסמים האלה יוסרו. לאומיות, אומר בית המשפט, זה משהו אחר. מה זה לאומיות? לאומיות מתאפיינת בתחושה של סולידריות וערבות הדדית בין חברי הלאום. זה משהו רגשי. זה התחושה שאנחנו ערבים זה לזה, ואנחנו רוצים לחיות פה ביחד, ואנחנו מוכנים לוותר ויתורים אחד עבור השני, ולבצע הקרבות אחד השני, וזה סיפור אחר, ואלה שני דברים נפרדים. כאן אומר בית המשפט, באים העותרים, הם לא רוצים להישאר, ברור שהם אזרחים ישראלים, אף אחד לא חולק על האזרחות שלהם, אבל הם רוצים להירשם כחברי הלאום הישראלי. ואז אומר בית המשפט, אנחנו צריכים לראות האם יש לאום ישראלי. אופס, זה לא מה שהתקבלתי. רגע, הנה. עכשיו אומר בית המשפט, ללאום יש שני מאפיינים מרכזיים. כשאנחנו בודקים האם קבוצה של אנשים מהווה לאום, אנחנו צריכים לבדוק שני מאפיינים. קודם כל, אנחנו רוצים לראות את התרבות שלהם. יש להם תרבות משותפת, יש להם שפה משותפת, יש להם היסטוריה משותפת, זה מאפיין אחד של הלאום. מאפיין השני, אומר בית המשפט, הוא המאפיין של תחושת הערבות ההדדית. מה שבאופן מובהק מאפיין לאום, זה שחברי הלאום חשים שהם חלק מקבוצה אחת, ויש ביניהם תחושת ערבות הדדית. עכשיו בא בית המשפט, ופה בית המשפט עושה שני צעדים חשובים. קודם כל, הוא אומר, בלאום היהודי, המאפיין השני יותר חשוב. תחושת הערבות ההדדית יותר חשובה מהמאפיינים התרבותיים. למה? כי יהודים גרים ברחבי העולם, מדברים שפות שונות, היסטוריות שונות, ולכן בית המשפט אומר, המאפיין המובהק של הלאום היהודי, זה תחושת הערבות ההדדית. עכשיו בא בית המשפט ואומר, וזה הדבר הבעייתי הבא, תחושת הסולידריות הזאת היא אקסקלוסיבית. מה הכוונה אקסקלוסיבית? אם אדם שייך ללאום אחד, הוא לא יכול להיות שייך ללאום אחר. אם אדם הוא חלק מהלאום היהודי, הישראלי, אז באופן אוטומטי הוא הפסיק להיות חבר באיזה לאום? בית המשפט מדבר על היהודי. אנחנו מדברים פה על הערבי, אבל בית המשפט אומר, אם אדם חבר בלאום הישראלי, הוא באופן אוטומטי חבר, חייב, מפסיק להיות חבר בלאום היהודי. ולכן אנחנו צריכים לבחור, אם אנחנו נכיר עכשיו בקיומו של לאום יהודי, לאום ישראלי, סליחה, המשמעות היא שאנחנו מפוררים את הלאום היהודי. ואז בית המשפט כותב בפסק הדין, לא הבאתי ציטוטים, ואומר, זה לא קיים, מבחינה עובדתית אנחנו רואים שיהודים, יש ביניהם ערבות הדדית, ובכל מקום שהיו פרעות והייתה אנטישמיות, יהודים נחלצו לך. כותב אומר, מה לא מופיע בפסק הדין בכלל? התייחסות לאיזה? לאום? ערבי. והתייחסות לאזרחים ערבים. אם בית המשפט בא ואומר, מה שמאפיין לאום, זה סולידריות חברתית בין חברי קבוצת הלאום. ובישראל אין לאום ישראלי, כי לא השתכנענו שיש סולידריות, והבסיס, קבוצת הסולידריות היא קבוצת הלאום היהודית. אז מה הבסיס לסולידריות בין ערבים לבין יהודים בישראל? איך זה נראה? אנחנו יודעים שיש זכויות אזרחיות, אבל בית המשפט העליון אומר, זה לא קשור. זכויות אזרחיות זה שוויון, זה משהו אחד, אזרחות. סולידריות זה סיפור אחר. אם זה לא יכול, אם אדם לא יכול לחוש את אותה רמה של סולידריות, גם כלפי הלאום היהודי וגם כלפי הלאום הישראלי או הקבוצה היהודית או הקבוצה הישראלית, מה שחשוב זה לא הגדרה לאום אלא הנחת הבסיס פה, אז יש כאן בעיה מאוד קשה שבית המשפט לא מתייחס אליה, והוא בעצם שומט את הקרקע מתחת לבסיס ליצירת איזושהי סולידריות משותפת ליהודים וערבים בישראל. עכשיו בא השופט מלצר, והשופט מלצר עוד מסבך את העניין עוד יותר. קודם אמרנו שבית המשפט אומר, שאלה האם יש לאום ישראלי, שאלה עובדתית. או שיש או שאין. אנחנו מסתכלים על התנאים החברתיים עכשיו, ואנחנו רואים שכרגע לדעתנו לא התהווה לאום ישראלי. אבל אז בא השופט מלצר ואומר, גם אם מבחינה אמפירית, אנחנו נגיע למסקנה שכן קיים לאום כזה. גם אם אנחנו נגיע למסקנה שכל האזרחים במדינת ישראל מגדירים את עצמם קודם כל כחברי הלאום ישראלי, ההגדרה החוקתית של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית מונעת מאיתנו כבית משפט להכיר בקיומו של לאום כזה. שוב,
האם זה באמת מה שחוקי היסוד אומרים? האם באמת העיגון של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית מביא אותנו למסקנה הזאת שלא ניתנת הכרה בלאום ישראלי? מבחינה משפטית אפשר לנתח את פסק הדין הזה ולהצביע על טעויות ולהגיד למה הניתוח היה לא נכון ולמה האמירה הזאת היא בעייתית, אבל השאלה המרכזית היא שאלה של המסר. השאלה המרכזית, אני חושבת, היא שאלה של המסר שעוברת מפסק הדין הזאת, והשאלה, האם אפשר בכלל לדבר על יצירת איזושהי קבוצת, אני לא אומרת זהות משותפת אפילו, אני אומרת עוד פחות מזה, על יצירה של איזושהי קבוצה בעלת מחויבות הדדית, ואם כן, על מה המחויבות ההדדית הזאת מבוססת. בסדר? מהו בעצם הבסיס למחויבות ההדדית? עכשיו אנחנו מדברים הרבה על שילוב, ואנחנו מדברים הרבה על חברה שאנחנו רואים אותה, חזון של חברה משולבת, ואז אנחנו קוראים פסק דין כזה, ואנחנו אומרים, אוקיי, אם אנחנו נכנסים בעצם לנעליו של בית המשפט העליון, אז איך בית המשפט העליון מדמיין את החברה המשולבת הזאת? זאת אומרת, מה הבסיס שלה? ואני חושבת שפסק הדין הזה משקף לפחות תפיסה מסוימת, שבעצם לא נותנת תשובה לשאלה הזאת. אין פה תשובה לשאלה הזאת. אני חושבת שהשאלה הזאת היא אולי לא השאלה הכי דחופה, כי יש, כמו ששמענו פה במהלך היום, הרבה מאוד עבודה לעשות בדרך, ויש הרבה מאוד צעדים שצריכים לעשות כדי להסיר את החסמים בפני שוויון ובפני הזכויות האזרחיות שאנחנו מדברים עליהם. ועדיין, אני חושבת שהיא צריכה להיות מה שאומרים באנגלית, back of our minds. אנחנו צריכים, איש בעצמו, לא בטוחה שיש לי בעצמה תשובה עליה, לשבת ולחשוב על איך אנחנו היינו רואים בחזון שלנו את החברה הזאת שבה יש אכן שילוב בין האזרחים היהודים והאזרחים הערבים. התחושה שלי שהסיבה שאנחנו הרבה פעמים לא מעלים את החזון היא כי בחזון הזה יש התנגשויות. ובחזון הזה עולות שאלות שהן שאלות קשות, ועולות שאלות פוליטיות ושאלות טעונות, ושאלות על מדינת ישראל כמדינה יהודית ומדינת ישראל כמדינת כל אזרחיה, ועדיין לעבוד בלי להתייחס בכלל לשאלות האלה או בלי לחשוב עליהן, אני חושבת שזאת עבודה שמבחינת ההיקף שלה היא עבודה שהיא לא עבודה מלאה. תודה רבה.